עכשיו אנחנו בדוקו ריאליטי חדש, It Girls, ביום שני הקרוב, הסדרה תעלה לאוויר כאן בערוץ, וכביתה במסורת נערכה אתמול הפרימיירה. כן, ארבע הכוכבות של הסדרה זכו אתמול לטבילת אש על השטיח האדום, ועל הדרך גם קיבלו עצות מבעלי ניסיון מתחום הריאליטי, כמו אביבית בר זוהר והתאומות מלול. הנה מה שהיה שם. זה בעצם תוכנית דוקו ריאליטי על ארבע בנות שהן בעצם מבינות ועוסקות באופנה. רגע לפני שהן הופכות להיות סלביות במשרה מלאה, ארבע הבנות הכי יפות, הכי אופנתיות והכי נכונות בשטח, או בקיצור It Girls, הגיעו להשקה הגדולה שלהן. ועכשיו רק נשאר לברר מה זה It Girls. It Girls זה מישהי שתסתכל ותגיד, היא מישהי מיוחדת, אני רוצה לדעת עוד, אני רוצה לשמוע מה יש לה להגיד. זה מה שקים חושבת. אם שואלים את אדל, ההגדרה של It Girls היא די שונה. אני לא סטייליסטית ואני לא בלוגרית ואני לא מהווה בדים, כן? אני אדל. אין בי משהו שהוא כאילו כביכול משהו מיוחד שאתה יכול להגיד. הדבר היחידי שיש בי זה שאני מאוד אמיתית ושאני מביאה את מי שאני. אני חושבת שזה מה שהופך אותי ל-It Girls. דנה, כל עניין האותנטיות קצת פחות מלהיב, אולי כי היא עסוקה בדברים החשובים באמת. מושלם. ואבישג, אצלה כל הכיף הזה מרגיש יותר כמו מלחמה. אני חושבת שמה שהופך אותי ל-It Girls זה בעצם, קודם כל הפייטריות שלי. ידעתי תמיד מה אני רוצה, הייתי סופר תקיפה, תמיד נשארתי נאמנה לעצמי, זה בעיקר מה שמאפיין It Girl בעיניי. אבל חוץ מהבדלים, יש משהו אחד שמחבר בין כל ה-It Girl להיות בארץ ובעולם. מדד האינסטוש. אני באינסטוש כבר שנים. יש לי 1,300 טובים באינסטגרם. זה כלום. אני חושבת שיש הרבה. אני לא יודעת, יכול להיות ש... בוא נגיד לא מעט ולא הרבה מדי. 18,000.6. את סופרת אותם, אני מבין. לא, אבל אני לא אגיד לך עכשיו, אם אני אגיד לך 19,000, אתה תבדוק ותגיד, היא עשתה אחרת, אז אני לא אגיד לך עכשיו חרטות, אני אומרת לך בדיוק בדיוק. למה אתם לא נורמליים? 18,000.7. בבקשה, יש לנו עדכון. כמה? 18,000.7. הנה, הנה. עדכון אונליין. בעזרת השם יעלה עוד קצת. לאט לאט. היית פיפול של עולם הריאליטי כמו לי לוי, אחיות מלול ואלה ובובה באו לפרגן לבנות. והייתה שם גם אביבית בר זוהר שארגנה לעצמה דייט. היי. לא, התגעגעתי ליריב שלא ראיתי אותו מלא זמן. הוא הבטיח לי שיהיה לנו היום בילוי רומנטי. סתם, דנה, לא, אל תכנסי, דנה, לא סתם. סתם, דנה, שלא איפה סכסוכים. צודקת אביבית, זה ערב חגיגי וסכסוכים זה ממש לא לעניין. ספוילרים אגב, זה כבר משהו אחר. תערכתי בפרק אחד שלהם, יש לי... אני אורחת שלהם. יש לנו ספוילר קטן. כן, לא... אסור... יריב, אסור היה לגלות את זה? לא. כן. אני לא מגלה, עצרתי יריב. מזל שהוא פה. חוץ מ-It Girls, איתרנו באירוע גם It Boy. אתם מכירים אותו בתור תום קשתי. מה המצב? תום הוא לא רק שהוא על השקות ותיק, הוא כידוע גם האקס של אדל, מימי המרוץ למיליון. אנחנו התחלנו את כל הדבר הזה, של העולם הזה ביחד, ויש לה פה משהו חדש, תוכנית חדשה, אני הראשון לפרגן, תמיד, אחלה אישה. אנרגיות משוגעת קצת, וזה תמיד טוב, אתה יודע, זה טוב למצלמה, זה תמיד מעניין כזה, זה מגניב. ואני בטוח שהיא תעשה להם פה את התוכנית, נראה לי שהיא הביאה הרבה, היא It Girls לכל דבר. את זה שאדל היא It Girl אנחנו כבר יודעים, אבל כאמור היא כבר מזמן לא ה-It Girl של תום. אני לא יכולה שנייה בלי לנשק אותו, בלי לחבק אותו, זה משגע אותי. אולי כדי לא להכיס את החבר, ולמרות שתום בא לפרגן, אדל לא הסכימה להתראיין איתו, או אפילו להצטלם לידו. אבל לא נורא, מצאנו דברים אחרים לקשקש עליהם. אתה בקודחים כרגע. כן, אתה מבין, היא בכיף שלה באופנה קודחת לאנשים, ואני קודח בבוץ, משתגע ורוצה למצוא נפט, כן. מוצא בסוף? אם אני מוצא, חכו, תראו, בינתיים אנחנו משתדלים מאוד. עד שתום ימצא נפט יכול לעבור לא מעט זמן, אז אולי כדאי שנסכם את האירוע עם כמה טיפים מהמומחים לכל It Girl מתחילה. שתרדוף אחרי החלום שלה ושלא תוותר. להיות סקסית. Never, never give up. פסון, תמיד להיות בקלאס. לא לפחד, להיות מוגזמת, כי מוגזמת זה הכי וואו. ללמוד פסיכומטרי, לקבל 800. משהו ממש בקטנה.